שלום מיינקראפט וצופים יקרים, היום אנחנו נראה לכם את איך קוראים לזה? את העולם שלי, את העולם שאח שלי בנה. אוקיי, אז נתחיל. ואז אני אראה לכם. ואז אני אלמד אתכם מלכודת רדסטון פשוטה מאוד. שנייה, זה נתקע לפעמים. אוקיי, אז הנה. רואים כאן. הנה. מי שאומר שזה יפה שיעשה בלייק. אבל באמת אח שלי השקיע על זה המון בשביל הסרטון הזה. זה לקח לי יום. יומיים. כן, יומיים. כי גם השקעתי במועד. והנה השעה של העולם. אוקיי. הנה זה. הנה. זה עד לסוף העולם. הרצפה יש כאילו עולם, סוף העולם. אוקיי, ועכשיו אני אראה לכם את המלכודת. אני אלמד אתכם מלכודת רדסטון פשוטה. הנה. אוקיי, הדברים שצריכים. רדסטון. תעשה את זה בחוצה. כן, אני יודע. בורחן הדביקה. איזה בלוק שאתם רוצים. אוקיי. אז הנה נעלה. אוקיי, טוב, הנה. עושים 3 חורים. הנה, ככה. למה כאן? ככה רואים. סליחה, יש פה לגים כאלה קטנים. ככה, ככה. רגע. 3 ריבועים כאלה. אוקיי, כאן שמים רדסטון. הנה, בשלושתהם אתם שמים בוכנה. אוקיי, ומכאן אתם מכניסים את זה באדמה, הכי עדיף אדמה. אוקיי, וגם צריך לחצן. ואנחנו עכשיו בגרסה 1.5.1 המשופרת והמעודכנת. יש עוד... הנה יש פה לחצן, צריכים לשים לחצן, ואז מעל זה מרחק לגובה של 2 בלוקים. פשוט תצא ותיכנס. הנה, ככה, אוקיי? עכשיו שאני נכנס, אז זה, זה תוקע אותי. אוקיי? אז יאללה, ביי יוטיוב. לא, אבל יוטיוב. אורי. מה? יש עוד דבר שאני רוצה להראות לכם. משהו סודי שאח לי הראיתי לו. הנה זה בשעות הזה. אני נכנס לתוך הקובייה. שנייה זה שלבים. הנה, עכשיו אני נכנס לכאן לייקים. ובאמת תעשו סאבים, לייקים, צפיות ותגובות. שנייה. בפרק הבא אנחנו גם נראה לכם עוד הרבה מלכודות. וזהו, עכשיו אח שלי יראה לכם את מה שהוא בנה. סליחה. הנה. נלך פשוט ככה כי יש מלא קטיות על הפנים.
או שאני אצא שאני אקח מלא זמן. יודע מתאים. אח לי יעשה. כי אקח מלא זמן. איפה זה? מה זה כאן? שם. כן, הנה כאן. זה כאן. הנה זה עכשיו תחזיקו. הנה יש פה בניין. תחזיק. הנה כאן. אוי, בטעות שברתי את הדלת. כן. מישהו אמר שזה היה מצחיק שיעשה בלייק. הנה אני פותח את זה. יש כאן תיבות עם סכינים, חרבות, ויש כאן גם וזה מתחת למים ואף אחד לא יודע על זה. והנה אני פותח את כל זה שאני אכנס מתי שאני רוצה. וגם בפרקים הבאים נעשה כוכב רשת סטייל, נעשה על מיקמק, נביא מיקמקים נדירים ועוד. אוקיי, אז יאללה ביי. ביי יוטיוב, נתראה בפרק הבא. ביי.